Hay el Kobe Moyal. Esa no la energía hacia de Serbia. Και θα επιστρέψει και φέα λεφετού από φωτιφά για φάμα όντε σε οφήθεια. Μέτεγος να είναι, αλλά... Καζέ εχάδε είναι στο λέα. Τσούτσιλιτς, είναι ο κατού ασά, μαθήκα να δει οτο... Ο Βάν σε Έλλη Κόεν, σε χωδέ αλεβετά Ιερουσαλάιμ. Παούτ, אלו הם המגינים בשתי הקבוצות. שי חדד ומגרלשווילי וכמובן שי כדרור אחד מיותר אמת גם את הכדור הזה ריקן חיפה פתחה את המשחק מאוד מאוד נמרץ רצים על כל כדור שניים שלושה שחקנים רצים על הכדור יש כאן עבירה פגשתי את דודוביץ' שלפני המשחק הוא מחלים לאט לאט בפרק היד שלו ובינתיים זהו משחק במעמד, כמעט במעמד צד אחד. חצי מפתיחת המשחק עדיין 0-0. הפעם בשונה מהמשחקים הקודמים של מכבי חיפה, אותם שידרנו יורם, אנחנו רואים מכבי חיפה. קובי מויאל מבקש, מתחנן לכדור. בצד הרחוק, אבל הכדור לא עולה ולא עובר את השחקן הראשון. עכשיו גולסה עולה ולא עובר את השחקן הראשון. עכשיו גולסה אין עבירה. מביא את הכדור שלו ואין נבדל. הכדור של ביתר ירושלים, השעה זו מתן בראשי, שוב שלא, הולך לדריו פרננדס, ועדיין לא יכול לקבל אותה. כאן עושה הרבה מאוד תנועה. אסה מוציא כדור לא מדויק לאזולאי. ריקן במסירה טובה מאוד למגרלשווילי. זה האיש שממנו... שני העונה, הראשון היה על רמת גן, הניצחון הבודד שיש לה. מאזן שערי הנה עכשיו ביתר ירושלים הכדור הזה מגיע לקריאף קריאף מכניס את זה לרחבה בחיפה חן עזרא וגולסה בקטן אף אחד משחקני ביתר 4-1 להפועל תל אביב תוצאה מפתיעה 4 באר שבע אלופת בואו תל אביב אין ספק לשחק את המשחק הרגיל מבקש מאופיר קריאף לחתוך פנימה בכל פעם מהאגף 20 של המשחק הזה חיפה עדיין נמשר היתרון שלה כדור הזה מיועד הרחק הרחק לעזר הוא מצליח להוציא לכדור הזה איכשהו לאביחי ידין בידין מפסיד אותו וביתר לא משכילה לעשות הנה כדור הקרן לאזור הרחוק עדיין באזור הרבה זמן לא ראיתי את יניב קטן גולש כל כך הרבה לכדורים ועוד גן שאול פרננדס בצד ימין יש שחקנים פנויים צריך להגיע לשם איכשהו שי חדד כל הזמן מחכה לכדור אינו מקבל אותו גולסה לא מצליח להוריד אותו זה מוזר בדרך כלל גולסה את שליטה הרבה יותר טובה שוב, פיליאבסקי מול בן שושן, זה המאצ'אפ כאן. בן שושן טיפה יותר מהיר מפיליאבסקי, אבל בינתיים האוקראיני עושה עבודה יפה. בינתיים כדור יפה לשי חדד כאן בצד ימין. הנה הכדור הזה לבן שושן, יחד איתו פיליאבסקי. טובה בהתקפה, שחקנים בחלק האחורי לא מסודרים, מבולבלים, מאפשרים למכבי חיפה להגיע למצבים לא רעים. ועדיין, עזרא גולסה. יותר עזרה. נכון. וואה. זה היה... קטן שומר את מגרלשווילי. צ'וצ'ליץ' שמחיק את הכדור הזה. צ'וצ'ליץ' שמחיק את הכדור הזה. אז אולי מוציא את זה החוצה. מוציא את זה החוצה
יניב קטן לא יכל לרוץ אחריו כל הזמן, יורם. אביחי עדין עוקר את הכדור בעבירה על אביריקה. שלישי או רביעי כבר בטווח כזה, וזה היה טווח מסוכן, וזה בוצע כהלכה. יורם, ממצבים כאלה, טעות חמורה של שוער טירון, טירון, טירון. הוא לא כוח טירון, הוא פשוט לא שוער מספיק טוב. נכון, זה אני אומר. המומנטום עבר לביתה. היה ספק בכלל. אבל ראית, הוא ירדה לו אבן גדולה מאוד מהלב. למרות שהשאר באמת היה שאר קשה. הוא היה לו ברגל. זה קורה. באמת היה שאר קשה. הוא היה לו ברגל. זה קורה. לקבל את הכדור פרננדס. בצד ימין שמון אוויר. בוקולי נבלם. איזה יופי של מהלך. נשמע. שכחנו כבר כמה טוב חיים, כבר כמה טוב חיים הגלשלילי יכול להיות. הוא מזכיר לנו את זה, העונה חפה לך על הזמן. הגדור של עמית בן שושן, במצב טוב עכשיו. לא מורחק טוב פעם אחת, גם לא בפעם השנייה. ריקה מחזיר את זה פנימה, צ'וצ'ביץ מצליח בלחוס סיבור של דבר. גאוק ריאף שנותן לגדור שלו ימינה. גדור זה מיועד לגלבינה, לא מצליח להגיע אליו. בטעם משחקת עם כדורים ארוכים סתמיים ללא כתובת, כל כדור כזה נקלט על ידי הגנה של מכבי חיפה. המשחק של ביתר לא מדויק. הדס גרינברג, אנחנו איתה. כן, נמשיך את הדיווח של יאני. אנחנו איתה. כן, נמשיך את הדיווח של יאני. נתייחס לתקרית. קודם כל, גם אבי לוי משקיט מטעם ההתאחדות, גם מבקר המשחק בן בנישתי, וגם אחד על אחד, זה לא התחום שלו. עכשיו הוא צריך לרוץ להגנה, אבל מגיע קטן שמנסה לסגור, מגיע גם גולסה. גולסה, גולסה. לא יודע לאן לרוץ, לדעתי. הוא ילד, הוא אימן. עוד מעט 10 דקות במחצית השנייה. לבקשת הקהל. ירן לו. וגם את זה. וגם את זה, וזה כבר. נעצר בעבירה. יאן בילדאו, אנחנו איתך. מה שמטריד את אלי. וכאן נותן לכדור נכנס פנימה, פרננדס משתהה קצת. את הכדור הזה לריקן. ריקן נלחץ. הכדור הולך עם הגל השבילי. אתה לא מבין את שחקני ביתר יורם. ביתר עדיין. פרננדס מגיע למצב טוב, 20-25 מטר. צריך להניף את הרגל ולטווח את השער של שרנוב. חלפה. לא צריכה לבנות הרבה השרנו בערב. הנה יבוא לכדור במויאל, כדור גלבינה. משאיר את זה, נראה, משאיר את זה. הוא נזכח על ידי ריקן. עוד די יופי. עוד פעם, יותר מדי כדורי רוחב במקום לתת לעומק. אתה רואה, עוד פעם רוחב ועוד פעם. זה בסדר, אתה הולך ומתקרב. הולך ומתקרב. יודע למסור. שוב חוזר לקבל את הכדור. עוד מנהל משחק יש פה. לוי מקפיץ את הכדור ימינה ונכנס לעמדה יום. משחק די שקול מבחינת מה שקורה במרכז השדה. אתה מניעת כדור, לוי מחזיר אותו אחרונית לפרננדס. מקבל מגל השבילי. טוב בהגנה, מגל השבילי שולח את הכדור קדימה. כדור מדויק שלו. הכדור מגיע לבן שושן מספר 7. מחזיר אותו יפה. מגיע לבן שושן מספר 7. מחזיר אותו יפה לריקן, עוד כדור לריקן, מול צ'וצ'ליץ', אין לו בעיה עם צ'וצ'ליץ'. עוד כדור לריקן, מול צ'וצ'ליץ', אין לו בעיה עם צ'וצ'ליץ'. אבל יש לו בעיה עם המסירה. כדור חוץ. בסופו של דבר, מכניס פנימה, אין פה נבדל. כדור עכשיו, כדור שלו, צעירים. לא ידעים. השלושה שדיברנו עליהם הרחק מאחור, הם צריכים לקבל את הכדורים ולהתחיל להעל את המשחק. הרדו בינתיים של אבי ריקה. הרדו בינתיים של אבי ריקה. אני חושב שמתחיל להתקרב זמנו של עידן ורד, וצריך זמנו של עידן ורד, וצריך שחקן יצירתי על המגרש של חיפה. הדברים מאוד מאוד פשטניים כאן. גם עזרה נפלא של... אל תכעס עליהם, דני, הם מנסים. לא, אני לא כועס. ללבי. את הכדור הזה טוב פנימה. זה מה שהוא רוצה לעשות.
ואבי ריקן כבר מזמן לא חוזר אחורנית אלא נשאר למעלה, וביתר ירושלים למעשה היום עכשיו משחקת עם סוג המשחקים שאתה אומר, אתה יודע מה, בואו נמשיך עוד רבע שעה. נכון, לא, כי המשחק הוא לא רע, תשמע, יש קצב טוב. עובד החוצה. מסתובב החוצה טוב מאוד, אבל לא הולך לשער. אתה מדבר איתו על זה. בזעף. ידעו למגר לשבילי. חלש מדי, חלש, לא הכדור הזה נעצר על ידי מגן, תשמע. כן, אבל הוא יצא לתת פס לפינה קרובה. בוא נראה ביתר, לוי מחלק את זה.